עשית חסוי. שלום, צהריים טובים. עם מי יש לי העונג? עם מי? אליאס, שלום אליאס, אני תדלקתי אצלכם לפני כ5 דקות בתחנה בשירות עצמי. עכשיו ששילמתי, שכחתי 20 שקל על הדלפק. תן את ה-20. אצל מי תדלק? תן את ה-20, תן את ה-20. אין בעיה, תכף אני אתן לך. אצל מי תדלק? תן את ה-20. מה? שירות עצמי, אליאס, שירות עצמי. תן את ה-20. אוקיי, את נמצאת עכשיו מתקשרת למשרד. תן את ה-20, תן את ה-20. לאיזה מספר? שלום. עם מי יש לי העונג? עם מי? שלום, אני תדלקתי אצלכם בסניף לפני 20 דקות ושכחתי 20 שח על הדלפק. כמה? 20 שח על הדלפק. תן את ה-20. תן את ה-20, תן את ה-20. אתה תוכל להעביר אותי בבקשה לסניף עצמו? אתה תוכל לתת לי את המספר בבקשה של הסניף? אני תדלקתי בדרך הרגילה יפו. דרך הרגילה יפו? כן, מספר 2. וואלה, אני לא יודע. סליחה. 444, אולי שם אין. לא דרך הרגילה, איזה סניפים יש לכם בדרך יפו, בבת גלים? יש לנו מבואות חיפה ויש לנו אלדור. בדיוק, כן, באלדור. אפשר את המספר בבקשה? אין לי את המספר של אלדור. אז תן את ה-20. לא באלדור, בשני, סליחה. בראשון, מה התחנה השנייה? נבואות, כן. חיפה ויש אלדור, משהו כזה. למי? איזה מספר יש לך? של מי מהם? אני המבואות חיפה. אז אפשר בבקשה? את מדברת איתם. רגע, אני מדבר... אתה גנבת את ה-20? לא קדפתי את ה-20. תן את ה-20. אדוני, אני תדלקתי אצלכם ב-400 שח, השארתי בטעות 20 שח נוספים על הדלפק ואין לי איך לקנות לילד שלי קונפלקס. הלו. שלום, ערב טוב. ערב טוב. עם מי יש לי העונג בבקשה? מתיה שמעון. כן, ומה אני יכול לעזור לך? אז תן את ה-20, תן את ה-20. אתה תפוק, אתה מסתלבט ימליך. נו, בחייאת, אז תן את ה-20, כפרה עליך. תראו איך הגעת למספר הזה, תגידי. תן את ה-20, אטיאס, תן את ה-20, תן את ה-20, נו, בחייאת, אטיאס. וואלה, אני אעשה ממך קינג, אטיאס, מה? אלק, יבדה פה את אטיאס, מה השם משפחה? את רוצה אולי גם את החשבון בנק שלי? לא, אני רוצה לעשות ממך קינג, אטיאס, תן את ה-20, בחייאת, אטיאס. אטיאס, תן את ה-20, כפרה עליך. אתה רוצה לקבל 20? בואי לפה, נראה אותם וקחי 20. יאללה, אני לא משהו, נשמה. אני לא משהו. תבואי נראה. מה זה תבואי? תבוא אתה. איפה אני אבוא? אני בעבודה. כפרה עליך, מה אני אעשה? תן את ה-20, אבל תן את ה-20, תן את ה-20. הנה, קריאו, יביא לך. ככה אתה מנתק? איזה מצחיק זה היה, אחי.